היי חברים, שלום וברוכים הבאים לעוד מדריך מבית אתר צ'יפון. הפעם אני רוצה להציג לכם את הפיצ'ר החדש שיצא למערכת אנדרואיד ששייך לוואטסאפ. מה שניתן לעשות זה לשמוע את ההקלטות בצורה מהירה יותר בוואטסאפ. עד עכשיו כרגע זה היה קיים רק למערכת אפל ואייפונים, ועכשיו הוציאו גם לאנדרואיד עצמו. אז בואו נשמע נגיד הקלטה. היי חברים, אנחנו באתר צ'יפון. בואו תראו את הפיצ'ר החדש של הוואטסאפ. אפשר לשמוע את הקלטות מהר, ידעתם את זה? לעוד סרטונים, סקירות והמון מידע מעניין, יכנסו לאתר שלנו או ליוטיוב. ביי! מה שכרגע ניתן לעשות זה לשמוע את ההקלטה בצורה מהירה יותר ועדיין להבין את השיחה עצמה. אם כרגע אני אוסיף, יש שלוש רמות, הרמה הראשונה כפול 1, כפול 1.5 וכפול 2. כרגע זאת הקלטה מאוד קצרה, אבל אם יש לכם, תחשבו, הקלטות ארוכות, הם יכולים לחסוך לכם פי שתיים זמן פה בעיקרון. אז מה שצריך לעשות בשביל שזה יעבוד לכם בוואטסאפ, זה רק לעדכן את הוואטסאפ ויש לכם את ההקלטה המהירה. אז תודה רבה וניפגש בסקירה הבאה.